נדבק לי לידיים יותר משזה נדבק עליך. פה זה החבר'ה עם הפרס פס? מה שאתם רואים? זה ניוקי. לבן אדם הזה שלפניכם יש יום הולדת. אתה עושה קומנטינג. אני חושבת שאתה אמור להיראות כאור מאושר. כן, אומרי, תביא לי את ספר הזה. אני מסתובב איתו בין האנשים. ספר התורה. כמה מילים לא, מה? אז אני ממש מרגיש שאני נמצא בשלב אחר בחיים שלי, שאני במצב רוחני נעלה יותר משהייתי לפני כמה דקות. אני מרגיש יותר קרוב למפלצת הספגטי המעופפת, ואני מרגיש שאני יכול, שאני יכול ליצור איתו קשר, שאני יכול לראות אותו בעיני רוחי. זה מדהים, נסתפק בדברים האלה, תודה רבה. תודה, תודה רבה.